מה עכשיו כמה זה? בוקר? כן. שבע שעות אחורה. נדבר עכשיו. צהריים. פחות שבע, כן. אחת וחצי. בציבה. עמדת המתנה, עמדת המתנה מעצבנת שהיא מסרבים, אז יש כל הספורט שמוצא להתנתק לשקיעים או מחוץ לוויזה. נגמרה בתחילת ספטמבר, ספטמבר ב-12, פחות 6, ביוני הוא נסע לשם, נביא כבר חצי שנה של שנה סביבה. זה המקסימום. חי, כן. כן. צריכים לפתוח זה על זה. זה מה שאני אומר. אני גם. אתה רוצה לשאול אותו? אמא, את רוצה בלינץ' כזה? אמא, רוצה בלינץ'? כן. מרינה? אפשר להדיר הברירה לחפש קלה?
הוא, שווה שמי שיטפל בזה. אחד. יש סול, עוד סול? נכון. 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 איך אלה? דורית.